תכירו את אייל יונה, יליד 1992. נולד וגר עד היום בעיר רמלה. אייל נולד לאמו חדווה ואביו נחום, ובנוסף יש לו 2 אחים. ומאז שהוא נולד ועד היום הוא משגע את כולם. I'll keep your eyes on the road, your hand upon the wheel. Keep your eyes on the road, your hand upon the wheel. Yeah, we're going to the roadhouse, gonna have a good time. בנוסף, אייל אוהב כדורגל, עבודה, לבשל ואותי. אז אחרי שהכרנו את אייל יותר לעומק, מה נאחל לו? אייל, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך אח שלנו היקר. אייל, המון מזל טוב, יום הולדת שמח, שתצליח בכל מה שתרצה, שתמיד תהיה מאושר, אושר באושר, בריאות, בכושר כמובן. כלב בן כלב, מזל טוב עד 120, אושר באושר, בריאות, הצלחה, אהבה. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם ואוהבים אותך מלא. אייל, אחינו היקר, עד 120, אוהבים אותך. אייל, אח שלי, שיהיה לך הרבה מזל טוב, הצלחה, אושר, בריאות. פויסה סיבו בויטריסי. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, מזל טוב. מזל טוב אח שלי עד 120, אושר באושר, בריאות, הצלחה. שתגשים את כל החלומות שלך. אייל, מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר ואושר, אוהב אותך. אייל, אח שלי, המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תהנה, תשמור על קשר, אוהב אותך אח שלי. אייל, מזל טוב עד 120 אחי, אוהב אותך, שנמשיך להישאר חברים לעוד המון שנים טובות, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם אחי. וגם אנחנו אוהבים אותך אייל, אוהבים אותך, מתים עליך. אייל, אח שלי, שיהיה לך המון מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, הצלחה בעבודה, בלימודים, ושיהיה לך מזל טוב. אייל, המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, חיים ארוכים, שמשאלות לבך יתגשמו לטובה, מזל טוב. אייל, אח שלי, שיהיה הרבה מזל טוב, אוהב אותך, חיים מאושרים, שיהיה לך המון אושר והרבה מזל טוב. אייל, המון מזל טוב ליום הולדת, המון בריאות ואושר והצלחה, ואני מקווה לראות אותך יותר, ובאמת שאני אוהבת המון. לאייל, המון מזל טוב, הרבה בריאות, הצלחה, תלמד, תחכים, תעשה כל מה שאתה אוהב, יום הולדת שמח. אייל, המון מזל טוב אחי, אוהב אותך המון, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אחי, שיגעתי, שתדע, שיגעתי, שבוע שלם שיגעתי. מזל טוב נשמה. מזל טוב אייל, אוהבים אותך המון. אייל, אח שלי היקר, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, תמשיך להיות מי שאתה, זה משהו סוד במיוחד, אוהבים אותך פה בדרום אמריקה. אוהבים אותך. מזל טוב אח שלי היקר, אוהב אותך עד 120, שלא תקום מחר הבוקר, חולה עליך אח שלי. כלב בן כלב, שיהיה לך יום הולדת שמח. מאחל פה גרוזיני מספר 1 בחבורה. עד 120, יופי יום הולדת תהיה לך. מזל טוב אח יקר, אוהבים אותך. לולי שלי, מזל טוב עד 120. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיך להיות מאושר ושמח ותמיד צוחק, כי זה מה שעושה אותך הכי מיוחד. שתצליח בעבודה החדשה ובלימודים, ושתגשים את כל החלומות שלך. אני מאחלת לך באמת את כל הטוב שאפשר לבקש, ושיהיה לך מועד שמח.